נשים בשחור, זה שאין נשים בשחור באיראן, כי יראו בהם. אין נשים בשחור בירדן, כי הם יהיו בכלא. אבל בישראל יש נשים בשחור, וזה דבר שמדינת ישראל צריכה להתגאות בו. זוהי כתבה על נשים בשחור, וראשיתה בגילוי נאות. אני מכיר את רוב המצולמות כאן, והן מכירות אותי. אני מצלם את משמרת נשים בשחור בחיפה משנת 2003, מתוך סימפתיה לרעיון שלהם ולדרך שבה בחרו לבטא אותו. נשים בשחור מעמידות מראה ושעון מול החולפים במקום. הן אומרות, יש כיבוש ואנחנו נזכיר לכם אותו. וכן, עברו 40 ומשהו שנים שנוח לכם להתעלם מהן, ועוד שבוע. גם אם תכעסו עלינו, וגם אם תתעלמו מאיתנו, הן אומרות, אנחנו כאן כל שבוע, בימי שישי בין 1-2, מתחת לגן הבאי. זהו מסע ארוך וסיזיפי לשינוי, חלקן מגיעות לכאן כבר יותר מ-20 שנה. יש משהו נייח ומונוטוני בעמידה הזו, בחולצות השחורות, בשלטים שנראים כמו תמרור עצור, ובמטריות שהן בעיקר שמשיות. ולכן, כשהתחלתי לצלם אותן, חיפשתי איך להאיר את המשמרת, מבלי להתערב בפעילותה. הפתרון היה בהמתנה לרקע המתאים שיחלוף בכביש, עם צורה וצבע ורצוי עם מילים. כך, הצילום יפגיש את הסטטיות של הכיבוש ושל המחאה עם הדינמיות של החיים, האוטובוסים הנוסעים, האופנות המתחלפות, עונות השנה. הצילום יפגיש בין הקריאה די לכיבוש לבין תרבות הצריכה שמעדיפה לשכוח אותו. אבל כנראה שלהעיר את הישראלים לעבלות הכיבוש קשה הרבה יותר. אנשים רעים, אתם יפה נפש, אוכלים להם את המדינה. המילה יפה נפש הפכה למילת גנאי, לכינוי גנאי בכלל לכל מחנה השמאל, והכוונה בדרך כלל, הסאבטקסט הוא שיש להם רעיונות שהם תלושים מהמציאות, שקשורים לדמוקרטיה וכן הלאה, דברים ש... סופר דמוקרטיה כאילו, ומאוד לגבי זכויות של אנשים וכן הלאה, וכאילו מיישמים אותם לגבי האוכלוסיות הלא נכונות. נגד הכיבוש של הערבים על ארץ ישראל, זה מה שאני, נגד הכיבוש. ברגע שמגדירים את זה ככיבוש, אנחנו שומטים את השטיח מתחת לעמדה המוסרית של החברה הישראלית. וזה מאוד מרגיז. זה ממש להפוך לאנשים את הצלחת על פניה. כי אני למשל, כשאני עומדת שם ואומר דלק, לי, ברור לי מאליו שחיפה היא חלק מישראל, ושתל אביב היא חלק מישראל, ושחברון היא לא חלק מישראל. זה נורא ברור לי. אבל הנקודה היא שהנרטיב הפוליטי הדומיננטי של החברה הישראלית, זה שזה לא כיבוש, זה שחרור. ואני חושבת שרק אנשים שבאמת מרגישים ביטחון, ובצדק, בקיומה של ישראל, יכולים להרשות לעצמם להגיד די לכיבוש. אתם לא מתביישים, בוגדים. בושה זה הרגש ששומר על הסדר החברתי, כי מתי אדם מתבייש? כשהוא עושה משהו שבחברה שלנו אסור לעשות, אז הוא מתבייש. ובעוד שאנשים רצו שהציבור יתבייש על זה שהוא שותק, על כל מיני מעשים של הפרות של זכויות אדם. מה שקרה זה שהציבור זורק את הכדור חזרה, והבושה שאנשים התכוונו אליה הייתה בושה חברתית, בושה של החברה. הבושה שהציבור זורק להן חזרה, זה בושה על סטייה, זה בושה אישית. זה החתיכת לא מתביישים שכמובן. לכו לעזאזל. שהבן שלך ימות שם, היית בעזה פעם? היית בעזה? תרחוק ספה, תרחוק ספה. הציבור רואה את הנשים האלו בבגד השחור כנשים שהחליפו צד. שתשרפו, אמן. זה כל כך מעצבן אותם. וזה בעיניי דבר חיובי, כי אם היינו לא חשובות, אז הם היו יכולים להתעלם, הם היו טוב, יאללה, משוגעות, מה?
אבל זה שהם מרגישים שהם חייבים להעיט בכיכר הזאת ולהוריד את החלון ולהגיד משהו, והם נעשים אדומים ומתעצבנים ומנבלים את הפה שרמוטות, יש שמאלנים מצטיינים. אנשים בדרך כלל לא מתנהגים ככה, זה לא אנשים... אלוהים ייקח אותך, אלוהים, חבל שהגרמנים לא הרגו אותך, הגרמנים לא הרגו אותך, בגלל זה הרגו אותך. נגיד אני לא מסכימה עם מה שהממשלה עושה, אז יש כל מיני דברים שאני יכולה לעשות שהם בעצם נגד החוק, אבל הדבר היחידי שאני יכולה לעשות שהוא חוקי זה להפגין. אנשים לא אוהבים לתפוס את עצמם ככובשים, כי זה לא סטטוס יפה, זה לא סטטוס נעים, זה לא סטטוס שיש בו איזושהי עמדה מוסרית. אז כל זמן שלא ניפטר מהשורשים של מה שבעצם עומד מאחורי הכיבוש ומאחורי הדיכוי של הנשים, אנחנו נמשיך להיות חברה שהיא לא שוויונית וחברה מדכאת וכובשת. זה הטיעון.